של ספורט. יום שני, 5 באוקטובר, חג סוכות, שמח! הבלם הספרדי, בן ה-31, לואיס ארננדס, סיכם לשנתיים בקבוצת מכבי תל אביב. כדורגל, הוא בן 31 כאמור. הוא גדל במחלקת הנוער של קבוצת ריאל מדריד, אבל לא שיחק בקבוצה הבוגרת של ריאל מדריד. לואיס ארננדס כאמור סיכם לשנתיים בקבוצת מכבי תל אביב. כדורגל. הוא שיחק גם בלסטר בשלב הבתים של ליגת האלופות. הוא שיחק גם בספורטינג חיכון הספרדית. כמו כן הוא שיחק בשנים האחרונות בקבוצות מלאגה הספרדית. הבלם הספרדי לואיס ארננדס כאמור בין ה-31 סיכם לשנתיים בקבוצת מכבי תל אביב. כדורגל, נאחל המון בהצלחה ללואיס ארננדס, הבלם הספרדי לשחקן האדיר והמצוין הזה שסיכם בקבוצת מכבי תל אביב. כדורגל. כדורגל, אתמול בליגה האנגלית. אסטון וילה הביסה 7-2 את ליברפול. אתמול בליגה האנגלית הפסידה מנצ'סטר יונייטד 1-6. כדורגל, אתמול במשחק מרכזי בליגה הספרדית נפרדו בשוויון 1-1 ברצלונה מול סביליה. אתמול יובנטוס זכתה בניצחון טכני בליגה האיטלקית 3-0 על נאפולי, על נאפולי, כי נאפולי לא התייצבה למשחק ויובנטוס זכתה בניצחון טכני 3-0 על נאפולי. כדורגל, ביום חמישי הייתה הקרנת שלב הבתים של ליגת האלופות. ברצלונה הוגרלה עם יובנטוס, דינמו קייב ופרנש מרוש, ויהיה מפגש בין מסי לרונלדו. כדורגל, מנור סלומון שלילי בבדיקת הקורונה. וישחק במשחק בין ישראל לסקוטלנד, ולפחות יהיה בסגל. משחק החוץ של ישראל מול סקוטלנד ביום חמישי. ניר ביטון אמר שהוא כשיר למשחק החוץ של ישראל מול סקוטלנד בפלייאוף חצי גמר ליגת האומות ביום חמישי. כדורסל, ליגת האלופות של פיבה. בוגוס הספרדית זכתה אתמול בליגת האלופות של פיבה אחרי שניצחה ביוון 85-74 בגמר את אריק אתונה. ובוגוס הספרדית זכתה בליגת האלופות של פיבה בניצחון 85-74 על אריק אתונה. כדורסל, סדרת גמר ה-NBA הטוב בשבעה משחקים. הלייקרס מובילה בסדרה 2-1 אחרי שמיאמי ניצחה הלילה את הלייקרס 115-104. כאמור, מיאמי ניצחה את הלייקרס הלילה 115-104 בסדרת גמר ה-NBA, וכעת הלייקרס מובילה בסדרה 2-1 על מיאמי בסדרת גמר ה-NBA הטוב בשבעה משחקים. עד כאן חדשות ספורט. חג סוכות שמח ולהתראות.